סיימון ולירון. כתבה ריקי זקן. סיימון ולירון הכירו בנגלים ביום קיצי כליל. תחילה הם לא אמרו זה לזו מילה. הגלים עלו, הגלים ירדו, סיימון ולירון צחקו. בין גלי הים ובין גלי הצחוק, כך זה בדיוק קרה, גל עלה וגל ירד. והשניים קופצים עד לחוף, הם נסחפים. הוא לא שאל משמה, היא לא ידעה מה שמו. הגלים עלו, הגלים ירדו, סיימון ולירון צחקו. בחוף במרץ הם עובדים, סיימון מביא מים בדלי. לירון חופרת תעלה, צדפים היא מגלה. והשניים כה שמחים, והשניים מחייכים. אוספים צדפים. השמש מחייכת מעל הים, מחייכת השמש אל כולם. סיימון ולירון תמיד נפגשים בים.